בהתחלה בחודשים הראשונים שלי פה עבדנו על בוט, התנסינו על שיער סינתטי, ואחרי זה עברנו לעבוד בסלון, שזו בעצם הייתה הסיבה שבגללה רציתי להיות פה. ואני יכול להגיד שכל מה שעשיתי במשך 6 שנים במספרה לא היה מספיק משמעותי כמו העבודה כאן, שבכמה חודשים בעצם נתנו לי לספר ונתנו לי לגזור כל מיני סוגי שיער, לעשות כל מיני סוגי תספורות, לייבש שיער. כל הדברים האלה מקדמים אותי, ואני בטוח שהם מקדמים אותי גם בעתיד. ואני מרגיש שאני לא עושה את זה רק כתחביב או כדי למלא כל מיני חסרים שלי, אלא אני עושה את זה כי זה באמת ייתן לי קידום משמעותי וייצור איזושהי קריירה בשבילי, וכמובן גם הכנסה.